השבת נקרא בעזרת השם פרשת אמור, פרשה יפהפייה. יש לנו בה בהתחלה את כל דיני הכהנים, אחר כך יש לנו את כל החגים, ובסופו של דבר, בסוף יש איזה פסוק אחד שעליו רציתי לדבר. ואיש כי ייתן מום בעמיתו, כאשר עשה, כן יעשה לו. אומרת התורה, הפשט הפשוט קודם כל, שאדם שגרם נזק למישהו, כי ייתן מום בעמיתו, עשה אותו בעל מום, כאשר עשה כן יעשה לו. את אותו נזק שהוא גרם לו, את אותו נזק הוא צריך לשלם בכסף, בדיוק מה שהוא עשה את זה הוא צריך אחרי זה לשלם. אבל אם נראה את הפסוק, כאשר עשה כן יעשה לו. הרבה פעמים אדם כועס, לא, הוא עשה לי, הוא גרם לי צער, הוא צייר אותי, קודם כל התורה אומרת לך, תרגע. ואיש כי ייתן מום בעמיתו, אל תפחד. כאשר עשה כן יעשה לו, אומרת התורה, אל תדאג, יש דין ויש דיין. את מה שהוא עשה, את הצער שהוא צייר אותך, את אותו צער הוא יקבל בחזרה. לא רק זה, אלא הלל מלמד אותנו במשנה בפרקי אבות, כאשר עשה כן יעשה לו. זאת אומרת, אף הוא ראה גולגולת אחת על המים. הלל הזה כן, הלל ראה על המים, ראה גולגולת של מת. אמר, אל דעטפת תפוך, זה שעכשיו אתה, למה אתה עכשיו פה שוכב מת? כי בגלל שאתה הרגת פעם מישהו, אז בגלל זה גם כן הרגו אותך עכשיו. ומה? וסוף מתופי חיתופון, סוף אלה שרצחו אותך, גם הם ירצחו. זאת אומרת, יש דין ויש דיין, אומרת לנו התורה תיזהר. נכון, אתה רואה עכשיו שמישהו צייר אותך, גרם לך צער, קודם כל, מי יודע, אולי עכשיו אתה משלם על הצער, לא אולי, בוודאי, אתה משלם עכשיו על הצער שאתה אי פעם אולי, אולי בגלגול הקודם, ציירת מישהו אחר בדיוק באותו הצער. לכן, קבל דין שמיים במה, תגיד תודה רבה ריבונו של עולם, אני יודע שכל מה שהקדוש ברוך הוא עושה, הכל לטובה עושה. זה הדבר הזה, לומר את הדבר הזה, יש גמרא מסכת ברכות שאומרת את זה, ויש פה דבר משונה. דבר משונה ממש. אנחנו רואים הגמרא מתחילה קודם כל בלשון עברי, ומסיימת בלשון ארמית. כך היא אומרת. לעולם יהיה אדם רגיל לומר. זה בעברית. ממשיכה הגמרא. כל מה דאביד רחמנה לטב אביד. פתאום בארמית. כל מה שהשם עושה, לטובה הוא עושה. שמעתי דבר יפה. מה זה? למה פתאום זה בארמית? כל מה שהשם עושה, לטובה הוא עושה. התחלת בעברית, תסיים בעברית. אלא. המילים האלה, כל מה שהשם עושה לטובה הוא עושה, הם מילים כל כך גבוהים, כל כך קדושים, שבשמיים, אם המלאכים ישמעו את זה, הם יקנו בנו. ארמית זו שפה שהמלאכים לא מכירים אותה, לכן אומרים את הקדיש בארמית, וכל הדברים שבארמית, כיוון שאנחנו לא רוצים להתגרות במלאכים. אז המילים האלה, כל מה דאביד רחמנא לטב, כל מה שהשם עושה לטובה הוא עושה, הם כל כך גבוהים, שהגמרא אומרת, אני מפחד שתגיד את זה בעברית, כדי שהמלאכים לא יקנו בך. זאת אומרת, אדם שאומר, כל מה שהשם עושה לטובה הוא עושה, כל מה דאביד רחמנא לטב אביד, תדע לך, זה שבח כל כך גדול, שהמלאכים אפילו יכולים לקנות בך, כי הם לא יכולים לומר זאת. לכן, בואו ננצל את זה ונגיד, כל מה שהשם עושה, לטובה הוא עושה, לא משנה בעברית, בארמית, בכל שפה שהיא, ושיהיה לכולנו שבת שלום.